ועכשיו, ירוק בחדשות. לפני חודשיים חנך השר להגנת הסביבה בטקס חגיגי את תחילת החפירה והטיפול בקרקעית הקישון, והנה עכשיו מודיע המשרד על הקפאת פרויקט שיקום הנחל. אנחנו אומרים שלום לחיים חמי, מנכ"ל רשות ניקוז ונחלים בקישון, צהריים טובים. צהריים טובים, שלום לכם. מה שלומך? בסדר גמור. אני שמחה לשמוע. אתם אחראים על ביצוע עבודות שיקום הנחל, אז ספר לנו מדוע הוקפאו העבודות. העבודות, קודם כל, אחרי תקופה ארוכה ושנים רבות, התחילו לנקות את הקישון, וציין שלפני חודשיים נכנסנו לקרקעית הקישון, אחרי שהקמנו את מפעל הטיהור לטיפול ביולוגי של קרקעית הקישון. התחלנו בעבודות במרץ רב, ואנחנו עושים תהליך של טיפול ביולוגי, ויש איזשהו הליך של צווי הרשאה שלפני חצי שנה קיימנו דיון בוועדה שנותנת את צווי הרשאה, והם קיבלו ואפילו סיכמו שההיתר הזה צריך להינתן, ואנחנו התחלנו את העבודה. ומבחינה בירוקרטית מעין הרשות עוד לא חתם על ההיתר הזה, ואנחנו מחכים שהוא יחתום. ולפני כמה ימים השר להגנת הסביבה החליט שאם אין חתימה אז עוצרים. אז בעצם כדי להימנע מהמשך הפרויקט ללא האישור הפורמלי, הורה המנכ״ל משרד, אנחנו להימנע, כן, אני חושב שפרשת את זה נכון. מה קורה במסגרת הזרמת המים? הזרמת המים הם לפי התקן שנקבע, לפי ערכי הסף שנקבעו. יש תחנת ניטור של רשות הנחל בנחל, אם חלילה מישהו מזרים איזשהו נוזל שהוא מזהם את הנחל או גורם לאיזשהו זיהום, ישר הכל עולה לתקשורת, וכמובן התחנת הניטור מודיעה לעניין הזה וגם לגוף וגם למשרד. באחר והכל עומד לפי התקנים, והנחל לא מזדהם, ומה שמוזרם לנחל הוא ברמה טובה ואיכותית, אז אין שום בעיה. צריך לזכור שהתהליך עצמו זה הוצאת הסדימנט מהקישון. סדימנט זה קרקעית הנחל. אנחנו מוציאים את זה בשאיבה, בסניקה, החוצה. לזה אנחנו מוציאים את המים מהקישון ומחזירים את המים. מחזירים אותם מתוארים. מה? מחזירים אותם מתוארים. אנחנו מחזירים אותם אחרי שהם עברו טיפול, נכון. אז מרשות המים נמסר לנו שהמשרד להגנת הסביבה מבקש מרשות המים לאשר פרויקט שאינו עומד בדרישות ובסטנדרטים המקובלים על פי חוק המים, ומאידך מסרב לקחת על עצמו אחריות לאשר את הזרמת מי הנטל במסגרת היתרי הזרמה לים, כפי שמקובל בכל ההזרמות שמבוצעות כיום לנחל הקישון על ידי מפעלים בסביבה. עוד הם מוסיפים שהחומר שהוגש על ידי המשרד להגנת הסביבה לצורך קבלת היתר הזרמה לנחל היה שטחי ביותר, חסר ואינו מספק, למרות בקשות מפורשות להעביר נתונים נוספים לוועדה. מנהל רשות המים החזיר את הדיון בנושא לוועדה המייעצת, והנחה את הוועדה להעביר אליו סיכום מסודר לאחר בדיקה ומיצוי נדרש. מה התגובה שלך לתגובה שלהם? הישיבה שהתקיימה הייתה בחודש דצמבר שנה שעברה. אם לקח חצי שנה בשביל לבקש את כל מה שאת אומרת, אז נראה לי קצת מוזר. ואני רק יוסיף שבאמת, מאחר ואתם, נדמה לי, עוסקים בענייני סביבה, ומתנהל פרויקט בסדר גודל כזה, הראשון מסוגו בארץ, לטיפול בקרקעית נחל מזוהם, עם כל המשאבים שהושקעו, אני מרגיש היום יום עצוב לסביבה, למדינת ישראל, לחברה בישראל. זה עצוב שיש איזה עניינים בין רשויות לגבי הנושא של עצירת הפרויקט הזה. זה הרי בלתי נתפס.
נתפס. אין זה ספק. זה לא ייתכן. הרי זה... את לא מעלה על דעתך. אבל חיים, חיים, אני חייבת לשאול אותך שאלה. חיים, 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 חיים. הרי כל שאנחנו היינו בלפני הוצאת המכרזים. אני מבינה, אבל אני חייבת לשאול אותך בשם, בשם חיים. וישבו גם רשות המים. אני רוצה רק לשאול בשם מאזיננו, חיים, אני מבינה, אני מבינה את הכעס שלך, אני מבינה את הכעס שלך על, על מה שקורה ועל התהליך, ואנחנו בהחלט מברכים על התהליך הזה. אין ספק שמדובר, רגע, רגע, אין ספק שמדובר פה בתהליך. חיים, רגע, בוא, גם אני רוצה לדבר. תוכנית שלי בכל מקרה. אני חייבת לשאול, למה התחלתם בכלל בעבודות לפני שקיבלתם חתימה של רשות המים? הרי אתה יודע שהם אלה שמחליטים את ההחלטות הסופיות ויכולים לבוא ולעצור את התהליך. אז למה לא חיכיתם שהם יחתמו ורק אז התחלתם את התהליך? למה לפני? למה לעשות משהו שהוא מנוגד למה שהם רוצים? זה לא משהו שהוא מנוגד והכל בסדר, ואם היינו מזרמים, את צריכה להבין שאין פה בעיה מהותית. את צריכה להבין שאין פה בעיה, את צריכה להיות היום, כשמי שמשדרת לעם ישראל בתקשורת, את ה... להבין את, הנוש... את המהות ולא להתאפס לאיזשהו משהו שהוא לא מהותי ולא עקרוני. מה זה לא היינו מתחילים? אז היינו עוצרים לפני חצי שנה, והייתי עולה לשידור. באותו דבר. זה לא העניין. העניין הוא שיש פה פרויקט שאושר על ידי צוות של מנהלת שחברים בגם רשות המים. ולא הבאנו דבר חדש ואחר. יש לי גם את הפרוטוקול של ה... תראי, במשך יותר מ-15 שנה לא קרה שהוועדה שממליצה למנהל רשות המים לחתום על צו הרשאה שהמנהל לא חתם. עוד לא קרה מקרה כזה. תבדקי את זה ותחזרי אליי. אני אבדוק ואני אחזור אליך. ובכל זאת, איך לדעתך ייפטר הנושא הזה וכמה זמן זה עוד ייקח? אני לא רוצה להוסיף יותר מזה ולא רוצה להאריך בשביל שלא חלילה לגרום למשהו שנקרא הפוך על הפוך. אני מקווה שזה יקרה מהר מאוד, ואני גם מתפלל שזה יקרה מהר מאוד, כי חבל על הכסף, חבל על כספי ציבור בגלל בעיות מהסוג הזה. היו יכולים גם לתת יותר זמני כרגע בשביל לרדת מהעץ הזה. אז גם אני מקווה שהפעולות לתיאור הקישון יחזרו כמה שיותר מהר, כי זה בהחלט פרויקט חשוב מאוד וכולנו חייבים אותו. לתיאור הקישון ורק לרווחת הציבור ולטובת הכלל ולטובת הסביבה. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי ההתפתחויות. חיים חמי, מנכ"ל רשות ניקוז. אתם מוזמנים ליצור קשר איתי שזה יחזור. בסדר גמור, תודה רבה לך. ביי.